שש עשרה. שש עשרה. עונות השנה ומזג האוויר. עונות השנה הן. עונות השנה הן. עונות השנה הן. אביב. קיץ. אביב. קיץ. סתיו. וחורף. סתיו וחורף. הקיץ חם. הקיץ חם. בקיץ זורחת השמש. בקיץ זורחת השמש. בקיץ אנחנו אוהבים לטייל. בקיץ אנחנו אוהבים לטייל. החורף קר. החורף קר. בחורף יורד שלג או גשם. בחורף יורד שלג או גשם. בחורף אנחנו אוהבים להישאר בבית. בחורף אנחנו אוהבים להישאר בבית. קר. קר. יורד גשם. יורד גשם. הרוח נושבת. הרוח נושבת. עכשיו חם. עכשיו חם. השמש זורחת. השמש זורחת. עכשיו נעים. עכשיו נעים. מה מזג האוויר היום? מה מזג האוויר היום? היום קר. היום קר. היום חם. היום חם.